Andava matando o mar, eu acho que a milícia clarete dava todos, errava tudo. בגיל שלך אתה לא יודע עד מי התפילין. הוא היה שתי דקות בשני מנהרות, הוא ברח אחרי זה מנהרות ואחרי זה בא את הנזמר. בסדר, בסדר. מאוד שמח. מה, ישראל? עד שמח. אוקיי. מה קורה, אבל תודה. לא, יש שם משהו נדפק. זה חתיך אתה ככה, אני רוצה תמונה. לא. אני אעשה פוסטר, אני מראה לי כולה, מי לי. לא. אין... לא עושה את זה. זה שלא, לא יודע. היה פה, לא יודע מה זה. אתה רוצה לעניין? Should that guy in the shade? Yeah, but where's the rabbi? יהודה, תסתכל מי בא. Thank you.